שלום לכולם, שמי אליעזר פיינשטיין, אני הבן הבכור של אחיו של מאיר בנימין. נמצאים כאן איתי גם אחיו ואחותי. נולדתי בשנת 52, ואשר על כן כל אשר אספר לכם הוא רק על פי השמועה. אני רוצה לספר פה על שני אירועים משמעותיים בחיי. לבגרותי. אבל לפני כן, אומר, כי בשנות ילדותי, הנהגת המדינה לא הכירה בעולי הגרדום, לא במאיר, לא במשה, ולא באחרים. הנהגת המדינה דחקה את כל לוחמי המחתרות. כאשר הייתי בבית ספר יסודי, בית הכרם, בגיל 13, הייתי אמור לעשות עבודה שורשית. ובכל ימיים אסור את מנהל בית הספר נכנס לכיתה ואומר לי, אליעזר פיינשטיין, שר החינוך לא מרשה לך לעשות אותה. זלמן ארד. ההבדל הוא, כאשר ילדיי שלי הגיעו לגיל הבית ספר, מנהלת בית הספר שאלה את אשתי האם יש קשר בינם לבין רחוב מאיר פיינשטיין ומשה ברזני, ברחובות שנמצאים בשכונת ארמון הנציב, שבה אני גר עד היום. הדוד שלי, מאיר, נולד ב-31 באוקטובר 1927. עלייתו לגרדום נקבעה ליום 21 באפריל 1947. חשבון פשוט מראה שהוא היה בן פחות מ-20. אף על פי כן, לא קיבלו השופטים בבית הדין הצבאי וגם לא את הטענות שאבי ניסה להביא שאחיו היה קטין בזמן הפעולה נגד תחנת הרכבת ולכן איננו חייב להיות ולעמוד בדין בבית דין צבאי. הדוד שלי, כאשר היה בן 13, התייתם מאביו. בגיל 13 עזב את לימודיו בישיבת חסכיים, ובחלק מהזמן עבר לפתח תקווה, ושם הוא עבד בפרנסים. מאחר הוא היה בחור ברי, המוכתר של פתח תקווה חתם לו על גיל, על תעודת גיל מזויפת, וכך הוא התגייס ולחם בצבא הבריטי במצרים במשך שנתיים וחצי. כשהוא חזר הוא מסתרף לעצר. בזמן המשפט, כאשר פתי העלה את הטענה לגבי הגיל, פנה אליו הצובע הצבאי ואמר, אתה רוצה לומר שצבא הוד מלכותו גייס ילד בן 15.5 להילחם? נשיא בית המשפט קבע שהדבר הזה בלתי אפשרי. המשפט התנהל מ-27 במרץ עד 1947, מ-27 במרץ 47 ועד לערב פסח הראשון באפריל 1947. גזר הדין על שניים מהנאשמים, הדוד שלי ודוד אזולאי, היה מוות בתלייה. בערב פסח העבירו את מאיר לאבא. אבי והחברה של מאיר, הגיעו לעכו, לפגוש אותו. הוא ביקש שיחזירו אותו לירושלים. אבי הבטיח שישתדלו, הם חזרו לירושלים, ניסו, אחרי יום הם הגיעו לשם עם הסבתא, דלה, שאחותי שנקראת על שמם פה. ואכן, הבריטים העבירו את מאיר לכלא ירושלים. הוא רצה להיות עם דוב גרונר, שאותו הוא פגש בבית החולים כאשר קטעו את ידו בזמן הפעולה. אבל באותו שיירת משוריינים שהביאה את פיינשטיין הטרוריסט לירושלים, לקחו את דוב גרונר ואת שלושת חבריו לעכו בחזרה. מאחוריי פה
מדובר פה על בן אדם מארגון אחר. שאלו את מאיר אם הוא מסכים, כאשר הוא הסכים, המבצע יצא לדרך. בן עמי היה מתאר איך הוא ייצר את הרימון, את הבוזים, רימון יחיד בעולם עם פתיל השייה של שנייה. המטרה הייתה שכאשר נידון עומד בתא האדום, אמורים להיות שם מנהל הכלא וכל קציניו. הבקשה האחרונה הייתה אמורה לבקש סיגריה, ומיד להביא, להוציא את הרימון מהכיס של הבדים ולהתפוצץ עם מנהל הכלא והתנאים. על הסיפור למה זה לא קרה, כולנו מכירים. הרב גולדמן אמר שהוא יבוא להיות איתם במשך התחייה. בכתביו הוא אומר מספר דברים. אלא יש הוא אומר שהוא אמר להם, אינני רוצה שתראו בני צר ואויב, רוצה שתראו בני אח אוהב. הם החליטו שהם לא רוצים לפגוע ברב. ונוצרה להם מעין דילמה, האם לפגוע בסוער הטוב. לרב הם אמרו, זהו הסוער האמיתי. היו עליהם שני שופטים, אחד משירות היום, נציג שירות בתי הסוהר, ואחד משעות הלילה. הבחור של שעות הלילה התחבר איתם, התנהג איתם טוב, והם החליטו שחסים על חייו. במהלך השנים הוקרו 12 עולי הגרדום על ידי לוחמי המחתרות, על ידי מדינת ישראל והמוסדות. היום אני כאן לא לספר על 12 עולי הגרדום. אני באתי לספר על שני דברים. בשלהי שנת 2006 קיבלתי מיורם טלפון, מנהל המדיון, ישנו אדם באנגליה שרוצה את הטלפון שלך. אומר שיש לו משהו ששייך לכם. אני יכול לתת? אמרתי כן. כמה דקות אחרי זה, מגיע עוד שיחת טלפון, במספר חסוי, אני עונה, שלום מדברת המזכירה של ראש הממשלה היום, הוא אומר, אני רוצה לוודא שאפשר לתת את הטלפון שלך. אמרתי לה כן. מיד אחרי זה מגיעה שיחה מאנגליה. בחור בשם דניס גודווין אומר לי, אבא שלי היה שוטר ששמר על הדוד שלך וקיבל ממנו ספר תנ"ך. אבי נפטר לפני כמה שנים. בכל מהלך חייו נזהרנו לא לגעת בספר. בצוואה נקבע שהספר הזה הוחזר לבני המשפחה. אני הופך עולמות למצוא אתכם, אבל דרך לשכת ראש הממשלה הגעתי. אנחנו רוצים לבוא, עם היא ואני, למסור לך את הספר. ואז יורם ארגן את הכל, הטקס נקבע לבית בית יער בשנת 2007, 60 שנה בדיוק מהאירוע. אתרים, זה נקבע כטקס ממלכתי בהשתתפות ראש הממשלה, והאנשים, והיה על זה הרבה סיפורים. אחרי החדשות הכינו במבואה של תא ועדות את המצלמות כדי לצלם את הצורה שבה אני מקבל את הפנות. הטקס נקבע מסיבות משפטיות כאן, האמא והבן יעמדו בצד הזה, ראש הממשלה באמצע, אני בצד, הוא יקבל את התנ"ך וצ'יק צ'אק יעביר אותו כדי שזה לא יהפוך להיות רכוש ממשלת ישראל. כאדם מנומס, ומכיוון שידעתי שמגיעה אישה מבוגרת
ביקשת ערב קודם, ביקשת ביום שישאל אותם אם אני יכול לבוא לפגוש אותם במלון. והגעתי למלון. נכנסתי למלון, וזו הייתה הדרמה שכולם חיפשו. יושב בבחור, יושבת אמו, אישה מבוגרת, מדליון פתוח, בפנים תמונת בעלה. והבן אומר לי, דבר ראשון אני רוצה להגיד לך, תודה עבור הדוד שלך. כי אם לא הוא, אנחנו לא היינו, אני לא הייתי פה. אנחנו מדברים. הוא סיפר לי את סיפור חייו של אביו, הסמל תומאס הנרי גודמן. בגילו, בתחילת חייו, הוא היה נפח, שוליית נפח בליברפול. בתקופת מלחמת העולם השנייה, היה קשה לחיות בליברפול, לכן הוא התגייס למשטרת פלסטיין של הוד מלכותו וזייף את גילו. הוא היה בן 19 כמו אדושים. בירושלים הוא הוצב בעמדת בית טורג'מן, על יד שער מנדלבלוף. אבל הייתה לו בעיה. בעיה. הוא לא יכל להתעורר בבוקר. המפקד שלו נתן לו עונש להיות מסופח לבית הסוהר המרכזי. בבית הסוהר המרכזי הוא לא נהג לפי הקוד של הסוהרים, אלא לפי קוד של סיביל סרבנט, אזרחים בריטים, משטרה בריטית. עם האסירים הערבים הוא לא יסדר, הוא מתנהג באלימות מדי, לאסירים היהודים הוא התבטל מדי, לכן מנהל הכלא קבע לו, אתה תשמור על עולי הגרדום שיש לו. כך הוא התחבר למאיר ולמשה. סיפורי הבן. הספר היה בספרייה של האבא. כשהיה ילד הוא נגע בו וחטף מכות כהוגן. רק בשלב מאוחר יותר, כשהוא גדל, אביו סיפר לו את כל הסיפור. והסיפור הוא כזה, אחרי שהרב יצא, ועל זה יש אישור בזיכרונות הרב, השוטר הזה שאל את הרב איך אנשים שהולכים למות עומדים ושרים. אחרי שהרב יצא, והבטיח להם פעם נוספת שהוא מתכוון לבוא בזמן הבריאה, הם התייעצו ביניהם, ואז הדוד שלי לקח את הספר הזה. תנ"ך בתמונות מאת גוסטב דורה, שאותו הוא קיבל מאביו בזמן שהוא היה בכלא, וכתב בתוכו הקדשה. בצל הגרדום, 21 באפריל 47, לחייל האנגלי, בעומדך למשמר לפני עלותינו לגרדום, קבל את התנ"ך למזכרת, וזכור שעמדנו בכבוד וצעדנו בכבוד. טוב למות עם נשק בידיים, מאשר לחיות עם ידיים למעלה. מאיר פיינשטיין, בעברית ובאנגלית. כשקיבלתי את התנ"ך, ואז הוא המשך מאוד את המשבר. פתאום הבן אומר, לאמי יש אליך שתי בקשות. היא רוצה לתת לך אותו עכשיו, לא דרך ראש הממשלה. הוא הוציא את הספר, מסר לאמא, האמא מסרה לי, עושה את המדליון, מילאתי את צוואתך יקירי ומשקע את התמונה. את הדרמה הזו לא שחררו. הם נתנו לי לפתוח את הספר, פתחתי, הוא נפתח לי בעמוד 45. עמוד 45, ויתי ידו על עמודי ההיכל, והיכל דגול נפל. סיפורו של שמשון. הספר, אני מביא אותו איתי בכל שנה, ביום הזיכרון, גם להר המנוחות, ואנשים רואים אותו, חושבים לראות. בשנה האחרונה גם נעשה ממנו עותק כדי שלא ילך עם המנוחות. אירוע שני, שעליו אני רוצה לספר, הוא בעצם קשור גם אותו
ביתי עברה לאנגליה, שהיא רופאת פולימאנס, עברה לאנגליה להשתחרות. והיינו זקוקים למקום נחשוף לחלק מהפחדים שלה מהמדירה בתל-אביב. ואצל אמי שחיה בבית הקרן, יש מפחסל. החלטנו ששם נשים כמה מהדברים. הגעתי למחסן ובדקתי אותו, הכנתי את המקום, שם את עיני תיק, תיק כתוב באנגלית. על גריחת התיק כתוב בקורספונדנטן, קורספונדנט, רילייטינג טו דאט. Case wrong against Meir Feinstein in the military court Jerusalem. Case command on 23 Mishpat Hugash by 25 Lumerz Achayim Yeshema. Atik Katu Alatik Katu הם פוצצו את עצמם בשעה 23:48 בלילה של 21 לאפריל 11:15 p.m. on 21:40 לאפריל God rest their holy soul, כתב אנגלי. למטה אני מזהה את כתב ידו של אבי בבית עולמו ביום בית אייה. בתוך הדין מצאתי תמונה מהלוויה. תמונה מהלוויה שבה נראה תורתו של מאיר. אחד מהאדם שעומד שם לידו בתמונה הזו רואים גם את הרב אריה לוין אומר קדיש על מאיר. כולם יכולים לראות פה למטה יושבת משפחה, משפחת ברזני ממתינה לתורה. אני מזהה פה בתמונות את הסבתא שלי בלה, את הרב אריה לוין, את אנשי חברה קדישא, וממול את אבי ואת אחי צבי. בתיק הזה ישנם מסמכים בני 72 שנה. מי שרוצה לראות אותם נוכל ביד יצחק בן צבי לקבל שם תמונות סרוקות של התיק. עד היום הוא לא נשחק באופן מלא. בין הניירות שמצאתי ועברתי עליו מופיע נוסח מצבה שאבי נשלח לאחיו הגיבור, מצבה שהוצבה בשנת 47 על קברו של מאיר לאחר מלחמת ששת הימים. אבא שלי והחברה של מאיר רחל קרמר חפרו והלכו בהר הזיתים וחיפשו אחר עקבות הקבר. הם מצאו את זה לפי קרא שחב כארי שהיה כתוב. נזרתי את הנוסח המקורי, כתוב בכתב יד, ואליו מצורף קבלה של יצרן המצבות משנת 47, שעל זה עלה 40 לירות. בשנת 81, אבי חתם למשרד הביטחון על 10/6/81,
על אישור כשאר בספרות של מאיר, להעביר את המצבות מבית הספרות ולשים על קברם של מאיר ומשה את המצבה הסטנדרטית הצה"לית. עד שנת 81 משרד הביטחון לא הכיר בהם כחללי צה"ל. המצבות ששוקמו בשנת 67 מוצבות כרגע פה בחוץ. הם הועברו הנה, ולאחרונה הצבנו אותם בצורה ראויה בכניסה. בתוך התיק יש גם, מישהו כתב, יש גם פס של אבא שלי, שעד אז חשבתי שהוא בכלל היה בכלל לפחות בזמן הלוויה, אבל יש פס על שמו, אורגינל, והסתובב בעיר ירושלים ביום 22 באפריל, בין השעה 4 בבוקר ל-2 בצהריים, בין ג'רוזלם טאוור עד לבית הקברות בדרך יריחו. הלוויה הייתה תחת קוצר. בתיק הזה יש גם מפה, מאחר ואבי ישב בלטרון, יש מפה, שאני לא חושב שמישהו מכיר, של מחנה המעצר בלטרון. אני מבקש מהעם העברי שיריב אחת ולתמיד, שאין מה לחכות יותר כל זמן שעם טמא שורץ בארצנו ורוצה להשמידנו. המילים האחרונות שלי, למות עם נשק בידיים מאשר לחיות עם הידיים למעלה, למות בכבוד מאשר לחיות בשפלות. הוא מבקש סליחה מאמו ומאחיו על הצער שגרם, ומקווה שהמשפחה תתגאה בו. למשפחה הוא מבקש, אל יישבר רוחכם, ושתבקשו בשמו סליחה מכל חבריו. באופן מיוחד הוא מבקש סליחתו של הרב אריה לוין, שהיה תלמידו בתלמוד תורה עץ חיים. ביקש באופן מיוחד מרחל שלא תישאר גלמודה, ומשפיע אותה, להפך, ומבקש ממנה שתתחתן. אם תזכה לבנים, שתקרא לאחד בשמו, ומאחל לה כל טוב. לאחד מהאחים, התכוון לבנימין, מבקש רק להגיד שהוא סולח על השקר שנאמר לו שיש אישור לחנינה, מבקש למסור שאפילו אם זה היה באשמת אחיו, שיסלח לו. לפי הרב גודמן, מאיר רק חשש שזה היה שקר ולכן היה בספק. הרב גודמן עזב אותם בשעה 10:45, אחרי שאמר איתם בידוי ושוחחו על עניין קידוש השם. מאיר ביקש שהרב יחלק את הסיגריות ושאר הדברים ליתר האסירים. הרב היה בביתו שמנהל בית הסוהר כשהראה התפוצצות. הם לבשו רק בגדים תחתונים של צמר. הסידור היה שהרב גודמן יהיה איתם בשעה 3, אף על פי שהם ביקשו שיחזור למשפחתו. הנייר הזה הוא נייר שכתוב עליו: צוואת מאיר ז"ל לפי הרב גודמן. הרב, בזמן שהוא בא לישיבה, אמר את הדברים האלה למשפחה. בין היתר הוא גם ביקש שאם יהיו בנים, נקרא להם על שמו. אבי, במהלך חייו, לא זכה להגשים את הבקשה, כי אצלנו האשכנזים לא נוהגים לקרוא על שם מישהו מת כאשר יש מישהו בחיים. ואימי היא חיה בת מאיר. אני נשוי לאורית בת מאיר. לכן גם אני לא הצלחתי לקרוא לבן שלי. זכה אחי ואשתו שנמצאים פה, ונכדה מלכור נקרא מאיר. ונכתב באנגלית בדיוק כמו שמאיר כתב. הבן של הסוער סיפר לי שהוא חיפש לפי המכתב פיינשטיין, אבל אנחנו כתבנו פיינסטיין, עם S ולא H.
אז יש כעת בדור רביעי מישהו שהגשים את הצבא של מאיר. זכינו. בתיק ישנם גם קרוב ל-100 מסמכים, לא חסוך כרגע, של עדויות מבית המשפט, כתבים של בית המשפט, כולל חותמת של בית המשפט שזה מקור, מוטבעת בדף, ובזמנו, כאשר כתבנו, היה כותב בדיון, הוא היה שם נייר קופי ומאחורה נייר העתקה. ואז ניירות העתקה של פרוטוקול המשפט קיימים, שבהם נחקר השוטר שתפס את מאיר בימין משה. אלה מסמכים היסטוריים שנמצאו במקרה ובטעות, באמת בטעות. תודה רבה לכם.